נו יופי, עכשיו מתחילים לפתור את הבעיות. מה אתם צריכים לעשות? להתיך את הבעיה במחברת, ולפי ההנחיות שלי, לפי ההסברים שלי, אני מבקש לפתור את הבעיה כמו שצריך. מה זאת אומרת כמו שצריך? לכתוב כל השלבים על מה שאני סיפרתי. אז ככה, פותרים את הבעיה, אתם יכולים לעצור את הסרטון, לפתור עד הסוף, ורק אחר כך להמשיך. אז בבקשה, מתחילים לפתור את הבעיה. זה בעיה מספר 2, באותו סגנון. עוצרים סרטון, פותרים, רק אחר כך ממשיכים. בעיה מספר 3, כותבים הכל כמו שצריך. שימו לב, זה 600 גרם. יש להפוך לקילוגרמים. יפה. בעיה חדשה. בעיה מספר 4. עוצרים סרטון. פותרים, רק אחר כך ממשיכים. בעיה מספר 5. עוצרים סרטון, פותרים הכל, רק אחר כך ממשיכים. בעיה מספר 6. עוצרים סרטון, פותרים כמו שצריך, כל השלבים. במספר 7, כותבים כל הנתונים במחברת, פותרים כמו שצריך, ורק אחר כך ממשיכים. בעיה מספר 8, עוצרים סרטון, מעתיקים הכל, פותרים כמו שצריך וממשיכים אחר כך. בעיה מספר 9, עוצרים, מעתיקים הכל במחברת, פותרים כמו שצריך, רק אחר כך ממשיכים. בעיה מספר 10. איפה בעיה 10, יש בעיה 10 בראש של כל אחד. אני מבקש לכתוב כל הנתונים, מה שאתם רוצים. הכל מוגדר מהראש. ופותרים את הבעיה. מי שפותר הכל, כל הכבוד. יופי, יופי לכולם, עבודה יפה. כל טוב ולהתראות.